מפקד חיל האוויר, האלוף אמיר אשל, אומר כי חיל האוויר הכין אופציה רלוונטית לתקיפה באיראן, אולם הדרג המדיני בחר שלא להפעיל אותה. אלון בן דוד פגש אותו לראיון ראשון ובלעדי על איראן, צוק איתן, ועל איך תראה מלחמת לבנון השלישית. אנחנו במהלכו של תרגיל. עכשיו? כן, עכשיו, ממש עכשיו. גדול בכל חיל האוויר. אנחנו רק בתחנה אחת. שמה אתם מתרגלים? אנחנו מתרגלים יכול שחיל האוויר לתקוף הרבה מאוד מטרות בפרק זמן קצר. והרעיון הוא זה לקחת את הפצצות הנכונות בזמן הנכון, למטוסים הנכונים, לחמש אותם, לשלוח אותם למשימה, שיתקפו באופן מדויק, שיחזרו הכי מהר שאפשר, עוד פעם ועוד פעם. לפי מה שתיארת, כל בסיס כזה יוציא במלחמה מאות פצצות ביום. אנחנו מדברים בסך הכל על אלפים. גם השבוע תרגלו בחיל האוויר מצב של מלחמה. ואם זה נראה לכם כמו מפעל תעשייתי, זה לא במקרה. ההיקפים, כדי לנצח את המלחמה, כדי לנסות לעשות זה בזמן קצר, ההיקפים צריכים להיות מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד מהירים. במצב מלחמה נקראים כל חיילי הבסיס למפעל הפצצות. המטרה, להוציא מכאן פצצה מוכנה מדי דקה וחצי. אני תופרת פה, פצצה, ואחר כך קוראים לזה. רגע, שאני אגיד, זה פצצה אמיתית חמושה? כן, אמיתית. אמיתית לגמרי. לירון החומר נפץ יש לך מתחת לידיים? כן. רגועה יחסית? כן, מקום כזה, תמיד רגוע פה. ככה זה ייראה במלחמה? ככה זה נראה במלחמה. אנחנו תרגיל, זה מבחינתנו מלחמה. אל פצצות הברזל במשקל של טונה מצמידים החיילים את הג'יידה, קיט הנחיה שינהג את הפצצה אל המטרה. זו אחת המהפכות שעובר חיל האוויר בשנים האחרונות. לקחנו את היכולת ההתקפית שלנו, ואמרנו אנחנו רוצים לא רק להכפיל אותה, אפילו יותר. פחות או יותר על האמצעים הקיימים. ושילשתם אותה? אפילו יותר. יותר משילוש? כן. זה אומר שאנחנו הולכים לתקוף אלפי מטרות ביממה. זה מה זה? זה לשביעות רצון הלקוח? חיוך תמיד טוב. תמיד טוב. אבל זה נגמר בבכי. הוא האלוף הוותיק והמנוסה ביותר במטה הכללי היום, גם אחד הבולטים שבהם. מה זה התוכי הזה? זה לא חלק מהמטוסים שלנו, אני מתאר. התוכי דיבר יותר ממנו בשנים האחרונות, כבר 3 שנים שהוא מפקד על חיל האוויר, וזו הפעם הראשונה שהוא מתראיין. יש קצת שמש, אז אפשר לתת לו לנשום. מבין הטייסות השונות הוא לוקח אותנו דווקא לטייסת האיתן, המטוס הלא מאויש הגדול של חיל האוויר. זה כלי גדול, שיודע לטוס מאוד רחוק, זה מגוון רחב של משימות שאנחנו נוגעים רק בתחילתן כרגע. זה ילך ויתפתח, ויתפתח, ויתפתח. אין איזה גבולות. לחיל האוויר אף פעם לא היו גבולות, אבל עכשיו האספקה המתוכננת של מערכות רוסיות נגד מטוסים לאיראן, ואולי גם לסוריה, מאיימת להציב כאלה. S-300 היא מערכת מאוד מתקדמת, לפי הטכנולוגיה הרוסית. היא בהחלט מציבה אתגר מבצעי, אתגר משמעותי. הטילים הם עם טווחים מאוד רחוקים, הם יכולות מאוד מאוד טובות. היא אתגר מבצעי, אין אתגר שלא ניתן לפיצוח. זה לא דבר שהוא קיר ואתה נעצר ואתה לא יכול לעבור אותו. אז אנחנו לא התחלנו אתמול לפתח את היכולות שלנו, הן בטכנולוגיות והן בתורות הלחימה, אל מול האתגר הזה. אז זה תחום אחד, גם אותו נפצח. אבל זה אמצעי שכשהוא נכנס לצד השני הוא נותן לו איזשהו יתרון? קודם כל כן. מערכת כזאת שנותנת לאויב לחוש שהוא חסין לתקיפות, הוא מוגן מאוד. אויב כזה שמרגיש שהוא מוגן, גם אם זה לא בצדק, אבל כשהוא מרגיש שהוא מוגן, הוא יהיה הרבה יותר אגרסיבי, הוא יהיה הרבה יותר פרובוקטיבי, הוא יעשה פעולות הרבה יותר מאתגרות, כי הוא חושב שהוא מוגן. ובחסות ההגנה הזאת הוא יכול לעשות כל מיני דברים שמאוד מאוד לא רצויים. חיל האוויר כבר פגש את ה-S-300 והתאמן מול המערכת הזאת. המטוסים הבלתי מאוישים שלו הם חלק מהתשובה. אני מקווה
זה סוג של... אני אף פעם לא הבנתי את זה. אבל מה זה? תפילת הדרך הטייס. עכשיו אתה אומר, מה תגיד? איפה הטייס פה? אומרים אם זה טוב לטייס זה גם טוב לכלי טייס הבלתי מאויש. זה לא מזיק. אתה מסתכל על הסיפור האיראני וההתפתחויות שלו בחודשים האחרונים. יש שם איזושהי סיבה לאופטימיות? יש שם משהו אחד טוב או שזה הכל שחור משחור בהסכם הזה? אין ספק שהמשמעות של יכולת גרעינית לידי איראן יש לה משמעות מאוד כבדה. דרך אגב על כל המזרח התיכון, לא רק על מדינת ישראל. בנקודה שאנחנו נמצאים כרגע, ועד שבאמת יהיה הסכם שאפשר יהיה להתייחס אליו באופן קונקרטי, אני חושב שהדרך עוד מאוד מאוד ארוכה. כבר למעלה מעשור שחיל האוויר בונה יכולת לתקוף באיראן. משאבים אדירים הושקעו בזה, ולרגעים היה נדמה שישראל גם קרובה לקבל החלטה כזאת, אבל בסוף חיל האוויר לא הופעל. היכולות הגרעיניות של איראן נשארו על מקומן, ועכשיו הן מקבלות גם לגיטימציה בינלאומית. ב-34 השנים האחרונות, בין אם זה בעיראק או על פי פרסומים זרים בסוריה, חיל האוויר היה הזרוע שעצר תפוצה של נשק גרעיני באזור הזה. למה במקרה האיראני לא השתמשו? יש למדינת ישראל כלים מגוונים, זה לא רק חיל האוויר, ואני חושב שהפתרון עובר דרך השילוב של הכלים. אבל כבר נאמר שהפעלת הכלי הצבאי היא האמצעי האחרון שצריך לנקוט בו. ולהחלטה הזאת עוד לא הגיעו. אני צריך להעמיד יכולת שאם ייקחו את ההחלטה, אז אנחנו נדע להעמיד יכולת אמיתית שתדע לעשות את העבודה. זה התפקיד שלנו. בוקר טוב. לדעתי זה פעם ראשונה שאנחנו רואים את השליטה הזה של איתן. פעם ראשונה שאנחנו מבקרים בתא הפיקוד של מטוס האיתן. מפה הכל קורה. זה יכול לקרות בכל זירה שאתם מעלים על הדעת. סלם, תתחיל בדיקות על פי בדח, תתחיל בדיקות מערכת, תודיע לי שאתה מוכן, אני בינתיים מעלה כאן את המערכות. חלק ניכר מהלחימה מתבצע היום מתוך קרונות כאלה, שקטים, ממוזגים וגם לא חשופים לסכנה. הם אלה שצופים על אזור המטרה לפני שהיא נתקפת. כן, נצליח אזורי טיסה, נראה שהכל תקין ולא חסר לנו. האנשים שיושבים פה הם לא מסתכנים, הם נדרשים להחלטות מאוד מורכבות. בסדר גמור, אצלי נראה תקין, מערכות אצלך תקינות? תקינות. בעולם יש תפיסה שכלי טייס בלתי מאויש זה סוג של רובוט. שהוא פועל אוטונומית, הוא רואה מטרות, הוא תוקף, הוא הורג אותם, הוא אין לו שם שיקול דעת. אנשים יושבים פה, הם רגועים, זה מין משחק כזה, משחק מחשב. מהניסיון שלנו זה בדיוק הפוך. המפעילים של כלי הטייס הבלתי מאוישים רואים את שדה הקרב באופן אינטימי, כמו שחיילי הקרקע רואים את שדה הקרב. לפעמים בתקריב שהוא אפילו קשה לצפייה. אני ראיתי עכשיו יציאה מהחלון של הבית הלבן, ברשותך אני נכנס אליו לביצוע. אני רואה לכם יציאות, אני נכנס עכשיו לביצוע. רגע. ההחלטות שהם צריכים לקחת, לאור מה שהם רואים, הן החלטות לפעמים יותר כבדות. הרבה יותר כבדות מההחלטות שנלקחות במטוסים מאוישים. אכיפה קיבלו חזל. הרבה מאוד ילדים. אבל כשאני שומע שהפצ"ר פותח חקירה על אירוע של פגיעה בילדים בחוף בעזה, מה החשד פה? שמישהו בכוונה ירה על ילדים? תראה, אני לא מאמין, אני אגיד את זה ככה. אני מתקשה מאוד להאמין שמישהו מהאנשים הללו או דומיהם במכוון, שהוא יודע שהוא הולך לפגוע באנשים שהם חפים מפשע, בלתי מעורבים, יעשה זאת במכוון. יש לי 1000 דוגמאות אחרות שהאנשים הללו עצרו תקיפות, כי הם אמרו, רגע, יש ספק, זה לא ברור, זה לא בטוח, אנחנו לא משוכנעים. יש ספק שנכון לתקוף. יש פה אנשים עכשיו. מטרה לא נקייה. 3 אנשים עומדים בערך 5 מטר. יכול להיות ש2 מה3 הם נשים. באתי כנראה חודם, חדל. אין פה ספק. אנחנו, האסמכתה המקצועית, סומכים עלינו, אנחנו מרגישים את זה. ברגע שלנו יש ספק, בדרך כלל זה נמצא. את גרה במעלה אדומים? כן. יפה.
מה ניגנת אגב? כינור 15 שנים. כינור 15 שנה? כן. ומכינור למטוסים לא מאוישים? מאוד איפה מעניין. הקשר? זה העילוי שלנו, בלי זה לא... אין. אז נשמעת עילוי תרתי משמע. היא כנרת, הוא עמד שם בשקט, ברמת רסיטל. זה... בעצם לצוק איתן באתם עם כל השכבות, בין היתר אלה שראינו פה, ובסופו של דבר, ולמרות כל היכולות שלכם, נגרנו למלחמה של 50 יום. סיפקתם את הסחורה? אני חושב שאנחנו צריכים לעשות כל מאמץ, לנצח ולקצר את המלחמה. כל מאמץ. 50 יום זה היה ארוך מדי? אני חושב הייתי מאוד רוצה לראות שהמבצע כזה יהיה הרבה יותר קצר. ואפשר היה לקצר את צוק איתן? תראה, היום בחוכמות שבדיעבד אפשר להגיד הכל. יש דברים שאפשר היה לעשות אחרת. אבל בוא נדבר משהו שכן עשיתם. המגדלים שבעיניי לפחות היו נקודת מפנה במלחמה, אותם 3 מגדלים שפגעתם בהם ביום ה-47, לא נכון היה לפעול נגדם מוקדם יותר? זה לא היה מקצר את המלחמה? אני מסכים עם הניתוח שלך. תראה, הסוגיה של המגדלים, חלק מהמטרות אנחנו מכירים טרום המלחמה. חלק מהמטרות נוצרות תוך כדי הלחימה. כי גם האויב משתנה. ואנחנו צריכים לתקוף את האויב היכן שהוא נמצא, בסמוך לפתיחת הלחימה. חלק מהמקומות האויב מגיע אליהם בהמשך הלחימה. אז לא בהכרח היו מגדלים בתחילת הלחימה. לא בהכרח. חמד, איפה היה בה המטרה שהותקפה? אני לא יודע. לא יודע, מה, פשוט לא יודעים? האם הוא היה שם? אני לא יודע. כי על פי כל הסימנים הוא שרד את זה איכשהו. חטיבת גולני, כאן קודקוד. עם ישראל כולו מאחורינו, צאו להתקפה, התקפה סוף. חטיבת גולני נכנסה לסג'איה, מעוז של החמאס, ואחרי כמה שעות של קרב ספגה 13 הרוגים. כל שרשרת הפיקוד נפגעה. החטיבה כולה נתקעה מול השורות הראשונות של בתי סג'איה, תחת אש תופת וללא יכולת לזוז, לא קדימה ולא אחורה. ואז עשה חיל האוויר, משהו ששום חיל אוויר בעולם עוד לא עשה. שמעולם לא תקפנו בכיף כזה, בצמידות כזאת גדולה לכוחות, במרחקים קצרים בכל מושג. 100 מטר, אם אני זוכר נכון. גם ב-100 מטר. פצצות של טון. גם ב-100 מטר, גם 100 מטר פצצות של טון. 100 מטר מכוחותינו. נכון. גולני היה קו מאוד קשה. הפעלנו אש מאוד אגרסיבית. אלה תמונות ההרס הגדול שאנחנו רואים מעזה. במרחב הקרוב הזה לא היו אזרחים. שינינו את המרחב כדי שהם לא יוכלו להגן ולפגוע בכוחותינו כפי שהם תכננו. וזו הדרך, לטעמי. זה היה מין עמוד אש כזה שפילס את הדרך לגולני לאפשר, והיא ביצעה את המשימה בשלמות. סג'איה ספגה למעלה מ-100 טון חומר נפץ בשעתיים. זה המון. אשל מאמין שזה יהיה מעכשיו הסטנדרט של לחימה בשטח עירוני צפוף. הוא יודע שצוק איתן לא היה אפילו הקדימון של מה שצפוי במלחמת לבנון השלישית. אני חושב שחיזבאללה גורר את המלחמה הבאה. זו לחימה מאוד קשה, בתוך הערים, בתוך הכפרים בלבנון, כי את כל הנכסים שלו הוא שם שם, ואנחנו נפגע בהם. האזרחים של לבנון שגרים בסמיכות, בתוך הבתים האלה, בסמיכות לבתים האלה, הם צריכים לדעת דבר אחד. תתפנו משם הכי מהר שאתם יכולים. כי מוסרית, מה שעומד לפגוע בנו, ואנחנו נפגע בו. זאת אומרת, מבנה שבו מתגוררת משפחה בצד טיל, ייפגע. בוודאי. גם עם המשפחה שם. זה בסיס צבאי לכל דבר. אבל זה אלפי הרוגים. לבנון תעבור חוויה שהיא לא... לטעמי, לא משערת את עוצמתה. כאחד שמכיר את היכולות של צה"ל בכלל, ואת היכולות של חיל האוויר בפרט, אני לא הייתי מתחלף עם אף לבנון. عندما نقول قد نطلب أو قد تطلب منكم قيادة المقاومة أن تدخل إلى الجليل، يعني على المقاومة أن تكون جاهزة لتدخل إلى الجليل. זה היה לא לשים אתכם בדילמות שלדעתי לא חווינו שנים. מה עושים עם יישוב שנכבש בצפון הארץ? תוקפים אותו מהאוויר, איך מתייחסים אליו? קצת כדורגל לא מגינה רק מקו השער. יש לה גם חלוצים. ולכן יהיה פה מאמץ הגנתי מורכב, שיהיה בו גם מרכיבים התקפים, גם מרכיבים הגנתיים. יהיה בו גם אוויר. ואנחנו
מתכוננים ומתאמנים למתארים כאלה. זאת אומרת, אתה מתאמן או מתלבט נגיד בשאלות, האם יום אחד תצטרך להחליט האם אתה תוקף במטולה שבה יושב חיזבאללה או בחניתה? התלבטנו בזה כבר בצוק איתן, לפני צוק איתן. זה לא יחסוך את ההתלבטות בתוך כדי הלחימה. שנראה את התמונה ונבין מה שאנחנו מבינים, ויהיו הרבה אי-ודאויות. ואז פתאום נעלם לנו מפקד חיל האוויר, הסתגר באחת הקרונות לדקות ארוכות. מה, זה שנעלמת לנו עכשיו זה? הסתכלנו על מדינה אחרת. פעילות מבצעית, אני מניח, הוא תרגיל. מבצעי לגמרי. זאת אומרת, תוך כדי... זה חיל האוויר בלי הפסקה. זה תוך כדי, תחשים דברים. משהו שעוד נשמע עליו? לא יודע, יכול להיות. אתה לא יכול לספר. אני מעדיף שאנחנו נעצור פה. תחתיו על פי פרסומים זרים תקף חיל האוויר פעם אחרי פעם בסוריה משלוחי נשק שיועדו לחיזבאללה. יא רב, אג'הז על هذا المطار. שישראל פעלה כנגד התעצמות של חיזבאללה בכל מיני מקומות. אז התחיל להסתובב בצבא מונח שנקרא הכרטיסייה. כמה ניקובים, כמה פעמים יכולה לפעול ישראל בחופשיות עד שהיא תגיע לקצה. מיצינו את הכרטיסייה הזאת? אני לא רוצה להתייחס לפעולות שנעשו או לא נעשו. ומושג כרטיסייה הוא בא מתחבורה ציבורית נראה לי. כן. ואנחנו לא עוסקים בזה. אתה לומד היום אויבים חדשים? למשל. אתה מתחיל לחקור מטרות של דאעש בסוריה? זה יכול להיות אויב פוטנציאלי, בקלות. זאת אומרת, דאעש הוא כבר על מפת האיומים שלך. דאעש, מכיוון שהוא לא חובב ציון, אני מניח שמתי שיהיה לו נוח, אז הוא אולי ירצה להתעמת עם ציון. הוא רוצה להראות לנו את אחד הקסמים שעושים בציון, ביחידת ההחזקה האווירית. זה המקום שבו עושים את מה שיצרני המטוסים חושבים שהוא בלתי אפשרי. זה נראה מטוס רגיל, אבל זה בעצם התחיל לפני 3.5 שנים, מטוס באז 110, בהמראה, בלסת הקנאי. בתושייה הטייס הצליח להנחית את המטוס, אבל מה שקרה, כל הגוף האחורי שלו נשרף כליל, ללא יכולת שיקום. יצאנו כל מטוס יקר ומטוס לקנות חדש, זה מיליונים שאין לנו. ומה שהחלטנו בסוף זה לקחת שני מטוסים, אחד מודמם מעובדה, מטוס חד מושבי. לא הבנתי, מה לקחתם גרוטה כזו של קישור? לקחנו גרוטה מעובדה שמודמת כבר 20 שנה. שעמדה שם בתור תצוגה? שעמדה שם בתור תצוגה. ולקחנו את המטוס באז 110, חתכנו... את המקורי, כי החלק הקדמי לא קרה לו כלום. כן. חתכנו אותו באמצע, ובעצם חיברנו שני מטוסים עם מטוס אחד. דבר ראשון מה שיפה בזה זה המטרה. מה המטרה? זה לספק עוד מטוס שיוצא מיחידת החזקה אווירית לחיל האוויר. מה אומרים על מה שאתה עושה בחוץ? מה אומרים? בדרך כלל בהתחלה לא מאמינים לי. שואלים אותי את השאלה הזאת. אחרי זה... לאט לאט, אני יכולה לספר לך, להגיד דוגמה, שהאמריקאים היו פה. דברים עליהם, שואלים אותי, איך, כאילו, מה, בת כמה את? אמרתי להם, אני בת 20. אומרים לי, מה, איך את בת 20 ונוגעת ככה במטוס שלנו? כאילו, F-15, איך את ככה בת 20 באה, מפרקת אותו, ככה כמו כלום. כמה שאומרים קשה, קשה, אין דבר כזה קשה. ואני עובדת פה עם גברים, ואנחנו עובדים באותו הדרך, גברים ונשים זה אותו הדבר. לפני שאני מסיים את הקדנציה, אני טס על המטוס הזה. לפני שאני מסיים, אני טס על המטוס הזה. אז הוא היה אמור לטוס עוד שנה מהר. טוס. בינתיים הם קיבלו עוד שנה, זה לא בשבילם, זה בשביל לעשות דברים אחרים. וזה יקרה. הרמטכ"ל העריך לו את הקדנציה בשנה, ואלמלא התפיסה שנוצרה במלחמת לבנון השנייה, אשל היה נחשב היום מועמד לרמטכ"ל. מפקדי חיל האוויר שאחרי 2006 יכולים עדיין לשאוף לתפקיד הרמטכ"ל, או שזה משהו שנפסל על הסף? אני אגיד ככה. כשאני מסתכל על הדורות הבאים של חיל האוויר, המפקדים הבאים, חלקם היום במטה הכללי, חלקם עוד מסתובבים פה בשטח, מוכשרים בצורה בלתי רגילה, אין לי ספק שאחד מהם יכול להיות רמטכ"ל. ואתה? אין לי ספק שאחד מהם יכול להיות רמטכ"ל.